שתראה כאילו? אני יכול לראות, זה לא משנה. כן. כן. כמה קלפים כאלה יש בעולם? סימן. אחד. תסתכל טוב. אני עושה את זה לאט. עכשיו, אתם יודעים שאומרים שים דברים בקלפים, אומרים זה זריזות. אני אעשה את זה נורא לאט. אתה רוצה שאני אעצור באמצע, אני עוצר. בסדר? תסתכל. אם אני לוקח את הקלף ואני שם אותו פה באמצע, זה לא זה, מספיק שנייה על השעון. הנה זה עולה למעלה. תסתכל. אם אני לוקח אותו, שם אותו פה באמצע, ככה, אני עושה. הוא עולה למעלה. כל פעם שאני אכניס אותו פנימה, אני יכול לעשות. הוא יעלה למעלה. בוא ניתן את זה יותר קל, קח חצי חבילה, קח חצי חבילה. כן, יהיה יותר קל לעקוב. הנה. אם אני שם אותו בפנים, אתם מסתכלים, דוחף אותו פנימה, עושה, ראית? זה מה עושה? זה לא למעלה, זה לא למעלה, למעלה אצל דני. אוי. אוקיי. זה מוזר, אתם חייבים לעקוב אחרי מה שקורה. אני עושה את זה לאט. בוא נעשה את זה עוד פעם. דני, תעשה את זה בעבור חתימה אחת פה. שלא יגידו שיש עוד כאלה. סימן קטן, סימן קטן. איזה סימן קטן על הקלף. כוכבית. כן. במקום הכי פחות טוב. הנה זה קל, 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 קל. קל, קל. אתה קונטץ בו. ולמטה. היה מאוד משם, זה לא... זה חייב לקרות משם. רגע, אתה לא מיישר אותו? תעשה את זה עוד פעם. תסתכלו, תסתכלו. אני קופף את זה. אין עכשיו, זה מקופף, אז אני יכול לראות איפה זה. אם אני שם את זה בפנים, מספיק שאני עושה את זה, זה מגיע. האמת שיש לי מתנה אחת אני לתת לכם. תסתכלו לי שאני עושה את זה. יש לי בפנים. אוי, בסימן. יש לי בפנים. זה חתימות כאלה. מפעל. תמיד בנעל. למה כן? אחר כך אני אראה לך משהו. הלאה, תגלה לנו משהו, נו. אני לא יכול לגלות לך. לא נעשה כלום עם זה. נעשה כאן.